11-12. מה שלום כבודו? זה לא בסדר. איך נתחיל? שלום, גברתי. בהתחלה. נעים מאוד. נעים מאוד. בסדר, נתחיל אתם תציגו את עצמכם בהתחלה, לא בשמות, אלא בקבוצה. אתה מציג את עצמך? אני אציג את עצמי גם כן, אבל אתם תציגו קודם כל על הקבוצה. בואו נחריש את לא. שירי הפלא. ברוך. מחכים ישראל, בוא ישראל. בוקר תבוא טוב. לשם, בוא לכאן. אתה תבוא ישראל? מהחדר שלי. נעים מאוד, אני רחל. תבוא מהחדר שלי. בוקר טוב, קבוצת אבני מורשת. אנחנו היינו לפני חודשיים כמעט, חן ואני נפגשנו עם ראש המועצה, ואז מאוד התרשמנו והגענו למסקנה שאנחנו חייבים לבנות איזה שיתוף פעולה כדי לשלב במערכות שלנו את אתרי המורשת של החברה הדרוזית. ואנחנו נשמח שזה יקרה. אנחנו מאוד שמחים על הביקור פה. יש לך פה נציגות מהעמותה, כולם פעילים בתפקידים שונים. ואנחנו לרשותך, הנה האחרונים הגיעו, ואנחנו... ואנחנו? ומתחילים. אוקיי. ברשותך. אז קודם כל, כמה זמן יש לי? כמה זמן יש לי? 20 דקות. 20 דקות. אולי נעבור לשם וחצי. יהיה יותר נוח. תודה. קודם כל אני אציג את עצמי. אני רפיק חלבי. נולדתי כאן ביישוב הזה בשנת 1946. אני בן 79 לקראת 80. למדתי בבית ספר יסודי כאן בכפר, ואחר כך בתיכון העירוני א' בחיפה. למדתי באוניברסיטה בירושלים בשנות ה-60 המאוחרות, באמצע ה-60. ב-67 עבדתי עם טדי קולק, ראש העיר, בתור עוזר לענייני מזרח ירושלים. אם תרצה, תסתובב בתוך החדר שלי, ככה תבוא לכאן, אם תרצה. בסדר, ככה לך עוד כיסא, נוסף לנו עוד אורח. עבדתי עם טדי ב-67 עד 70. 70 התגייסתי לצה"ל, עד סוף 73, אחרי מלחמת יום כיפור. וב-74 התחלתי לעבוד בטלוויזיה, בהתחלה בתור כתב שטחים. בשטחים בתקופה שלי זה היה כל סיני וכל עזה וכל הגדה המערבית וכל רמת הגולן, לא כמו היום. וזה היה פילים ולא וידאו. ב-74 עד 35 שנים בטלוויזיה, במגוון תפקידים, כתב, עורך משנה, עורך ראשי של מבט לחדשות, מנהל חטיבת החדשות, מפיק ראשי של כל משדרי השלום והמלחמות הגדולות, אם זה מלחמת המפרץ הראשונה ומלחמת לבנון וכן הלאה, ב-82. ובשנת 2013 עבדו עליי כאן ביישוב, ניסו לשכנע אותי והשתכנעתי, ורצתי לבחירות, וזאת קדנציה שלישית שלי כאן. ככה, כמה דברים על דאלית אל כרמל. אולי נתחיל במקרו, במשפך, על הדרוזים. יש בישראל 100 ומשהו, 120 אלף דרוזים, חוץ מרמת הגולן, ביחד זה 140 אלף דרוזים בישראל. בעצם בכרמל יש שני כפרים בלבד, זה דליה ועוספיה. אנחנו הגבול הדרומי, אנחנו ההתנחלות הדרומית ביותר של הדרוזים, שנבנתה בתקופת פחר א-דין אל-מעני, בתקופת העות'מאנים. בעצם הוא שם אותנו כאן בתור הגבול הדרומי שלו. ממש, כבר אותם ימים חשבו במושגים של חומה ומגדל, במושגים של התנחלויות, להבטיח גבולות. אנחנו הגבול הדרומי שלו, אנחנו. מי שהיה כאן לפני 350 שנה. יש 13 כפרים בגליל, יש בגליל העליון, יש בגליל התחתון, יש 4 יישובים בגולן. החברה הדרוזית השתנתה מאוד. זאת לא אותה חברה שמי שביקר כאן ופגש כאן אנשים
כאילו העולם השתנה לחלוטין, השתנה בכל, קודם כל בשפה. השפה היא, במקרה הטוב היא ערבית, כלומר ערבית מעולה בעברית, ובמקרה הטוב היא עברית. השמות השתנו לחלוטין, קוראים ירדן, לין, שיר, אני יודע מה, כל השמות של החברה היהודית. הצריכה היא אחרת לגמרי. היום עד שאתם מוצאים זה אישה שיודעת לבשל בבית, זה מקרה נדיר. זה הכל, אתם רואים כאן אחר הצהריים, עכשיו כולם ישנים. אחר הצהריים, כל הווספות האלה עם האוכל. כן, וולט ותזמין וכל מיני דברים כאלה. אתם רואים אותם כל הזמן בצורה מופרעת לגמרי, טסים, עולים על המדרכות, עולים כדי להגיע עם האוכל חם הביתה. כיוון שגם, יש גם עם זה תחרות מסוימת בין קבוצות שונות. אבל מעבר לכך, תראו, אני זוכר את הימים שבדאלית אל-כרמל למשל, אישה לא יצאה לעבודה. אישה, התפקיד שלה היה לשבת בבית, במטבח, לחנך ילדים, לדאוג לבית. היום בעצם זה הפך להיות פשוט היפוך מגמות כמעט. בין בעלי תארים אקדמיים, בדאלית אל-כרמל 78% זה פימל ורק 22% מייל. כלומר, כמעט כל בעלי התפקידים האקדמיים היותר מוערכים הם עם נשים או עם בנות צעירות. יש כאן בחורה אחת מהממת שהיא אסטרופיזיקאית, מתעסקת עם הבלק הולס בטכניון, עכשיו קבלה דוקטורט. יש בחורה אחת שהיא הייתה בנאסא, מדאלית אל-כרמל, כאמלה בדריה, פרופסור. יש לנו כאן איזו בחורה אחת שהיא אחראית על כל המכונים, כל המעבדות הגנטיות באזור חיפה והצפון, דוקטור ירין חלבי חדיד. יש כמה בנות שבחקר המוח באוניברסיטת חיפה. הנכדה שלי חוקרת את העטלף באוניברסיטת תל אביב. זה פשוט עולם, אני אומר את הדוגמאות האלה, זה פשוט עולם אחר לגמרי. עולם אחר, תפיסה אחרת. עד שאתם מוצאים רק דתיות ודתיים, עכשיו בשעות האלה הם רואים אותם, אתם רואים אותם ברחובות עם סמלים דתיים, עם לבוש דתי, כל האחרים זה אחר לחלוטין. השינויים התרבותיים גם כן, למשל בהתנהגות של התושבים כאן. פעם היה חשוב להם כבוד המשפחה, ואנחנו זה, ואנחנו, וכאילו הריטואל, כמו שהיהודים התנהגו בגלות ובגולה, הריטואל הדתי והחברתי וכל אחד, כולם ערבים זה לזה וכו'. היום, המשפט שאני הכי הרבה שומע כאן, השכן שלי מפריע, בכלל תכניסו לבית סוהר. המושג הזה, תכניס אותו לבית סוהר, פעם זה היה לשמוע את זה מישהו על השכן שלו, או אפילו על מישהו אחר שמתנגד לו, זה כמעט בלתי אפשרי. זה הישראליות שפשוט, החוצפה הישראלית, שנכנסה לכולם כאן, מדברים באותו סגנון, באותו דבר, באותו תרבות, הם לומדים בחיפה, הולכים לצבא, מפקדים, פיקודים, זה כשהחברה הישראלית כבשה בעצם לחלוטין את התרבות הדרוזית השמרנית. אני חוזר ואומר, בהרבה מאוד מקרים אתם עדיין מוצאים, כמו שאתם מוצאים, כל מיני אחוזות וכל מיני שמורות טבע כאלה בחברה היהודית או בחברה אחרת, גם כאן יש דברים כאלה, אתם יכולים להתקל בהם, בטח בשעות האלה. דאלית אל-כרמל זה כפר של, לקראת קבלת מעמד של עיר, 21,000 תושבים בערך. הוא כפר שספרד אאוט, כזה, אין כמעט קסבה, יש את הכפר העתיק כאן, שאתם בטח תסיירו בו יותר מאוחר, שמוביל ממש, בעצם זה היה גרעין של היישוב, אני גר שם. זה הלב של היישוב הזה. בסך הכל אנחנו יושבים על 10,000 דונם, שזה הרבה. יש כאן סוציו-אקונומי 5 לקראת 6. אני התחלתי כאן בסוציו-אקונומי 3. זה רק מראה על התפתחות כל כך מהירה לעבור 3 שלבים ב-12 שנים. זה המון. זה המון. זה מראה שהכפר, יש פרוספריטי כאן.
יש כאן אחוזי בגרות גבוהים, יש כאן הרבה נסיעות לחו"ל, פשוט הדברים שמשפיעים על הסוציו-אקונומי. ממוצע השכר הוא בסדר, זה כפר תיירות, כפר תרבות, יש כאן הרבה מאוד גלריות וציירים ואומנים וסופרים ומשוררים ופסלים ומוזיקאים. יש כאן קונסרבטוריון שאיזה בחור אחד כאן עם 120 תלמידים ותלמידות שלומדים מוזיקה קלאסית ומוזיקה קלאסית ערבית, מזרחית, וגם מוזיקה קלאסית אחרת. ובדונה ויצמן, בחיפה ובמקומות אחרים, אתם רואים שיש כאן התפתחות אחרת, הולכת לכיוונים אחרים לגמרי. לכן אני קורא לכפר, הכפר הגלוקלי. כל מה שהגלובל הפך להיות לוקל. הכפר הגלוקלי הזה, אתם רואים את הניגודים מיד בין 9% דתיים סך הכל, שזה אחוז נמוך מאוד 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 בהשוואה ליישובים בגליל. אנחנו פשוט יושבים על הציר של כביש 6, אנחנו מוקפים ביישובים יהודיים, אני לא אוהב להשתמש במושגים האלה, לא ליהודים ולא לערבים ולא לדרוזים, אבל כאילו כדי להסביר, אנחנו מוקפים באקדמיה, יש לנו כאן את הטכניון, אוניברסיטת חיפה, אורנים, גורדון ועוד מכללות אחרות. מפה דרך הרכבת של בנימינה או של חיפה, שעה אתה באוניברסיטת תל אביב, כך שאנחנו מאוד קרובים, אנחנו לא כאלה מנותקים, אנחנו מאוד בלב העשייה הישראלית, בלב העשייה, וכאן פשוט כל כך הרבה תיירים, בסופי שבוע אי אפשר להסתובב כאן. אנחנו מדברים על ממוצע של כניסות רכבים לדלית אל כרמל כל יום, הכי נמוך 17,000 כלי רכב, ובמספרים יש להם 24,000-25,000 ביום אחד. עכשיו, שתבינו שזה כפר מאוד מתויר, ובשעות האלה הוא מאוד רגוע יחסית, כן? אתם רואים את השטף, פשוט אין כאן, לא עוצרים אפילו שנייה אחת כל הזמן. זה יישוב מאוד מתויר, כפי שאמרתי. דרך אגב, גם לחיפה, הרבה נוסעים, בייחוד מבנימינה, מזיכרון, מדליה, מגלעד, מעין השופט, מרמת השופט, הם עוברים דרך דליה ואז מגיעים לאחוזה או לאוניברסיטה, הרבה יותר קרוב. עדיף להם אפשר לבוא דרך נשר, מלמטה ודרך יגור. ההיסטוריה של היישוב הזה היה פחות מעורב. אנחנו קיבלנו כאן ב-48 קבוצה של פליטים מאחד היישובים כאן, מאום זינת, בדרך לאליקים. הסכמנו לקבל אותם, ההורים שלנו, ב-48. הם בנו כאן איזו שכונה קטנה שהיא הלכה וגדלה. 97 נקודה משהו, לא יודע, 3, 4, 5 דרוזים, כאן בדליה, ועוד 2.5% בערך שאר העדות, כשהרוב, 2.5%, זה 2% בטח, לפחות הם מוסלמים. יש כאן יהודים, יש כאן נוצרים, שפשוט, כיוון שהכפר גם ספרד אאוט, וגם מאוד פתוח, וגם מאוד ליברלי, אז החיים כאן הם מאוד רגועים ומאוד שקטים. הפשיעה כאן היא כמעט אפס. זה ממש מאוד מעניין, כמו שעוספיא, השכנה שלנו, יש בה בעצם הרבה מאוד מוקדים. מאוד יכולתי להגיד לכם, אמרתי שהרוב כאן הם דרוזים, ולכן יש תמיד ויכוח כאן, האם אנחנו רוצים לשנות את האופי של היישוב. אם אנחנו רוצים להקים כאן שכונות אחרות ולהביא אנשים אחרים, לא התחושה שלי, אני מאמין שרובם של התושבים כאן, הם רוצים לשמר את הזהות. בכלל בנושא השייכות והנאמנות לא על הפרק בכלל. אף אחד לא מדבר על זה. מדברים כאן רק על פה ושם, כמו שכל ישראלי מצוי, מקטר כל יום 5 פעמים, אחרת הוא לא ישראלי. אז גם כאן מקטרים, אבל הבעיה שהכי פשוט מדאיגה את האנשים כאן היא חוק קמיניץ, והכנסות שמטילים
ללא בית משפט, כאילו יש להם סמכות על פי חוק להטיל 300,000 שקל, קנס, וזה דבר שמאוד מטריד, בייחוד בחורים צעירים. מה? מה זה חוק קמיניץ? חוק קמיניץ, שאתה בונה ללא היתר, או לא יודע מה, כמה שלא היה תכנון. אני לא מדבר על דאלית אל-כרמל בכלל, במגזר הדרוזי. נושא חוק הלאום מטריד את האנשים, אבל אין כאן ויכוח על המושג מדינה יהודית, אף אחד לא מתווכח על זה, אף אחד לא אומר מילה על כך. פשוט הנושא שתיבת שוויון לא הייתה בחוק הזה, היא מאוד מטרידה אותם. אומר, אני לא... אל תתייחסו אליי כמו אדם אחר. זאת מדינה שלי, אני רוצה כאן להיות שווה וכו' וכו', אבל זה הכל עניין פסיכולוגי. קמיניץ הרבה יותר חשוב. הרבה יותר חשוב. אמרתי כפר ליברלי, זה יישוב שאין בו קצוות כמעט. לא אומר שאין בכלל, שתמיד יש כאן קהילה מוסלמית של כמה אנשים ויכולים להצביע למפלגות הערביות. יש כאן כמה צעירים שהם בימין, שאומר כמה, זה יכול להיות כמה מאות או כמה עשרות וכו', אבל ברוב המכריע הוא מרכז טיפה שמאלה, טיפה ימינה. כמעט 95% מאלה שמצביעים. פעם היה כאן גנץ קיבל 70% מהקולות, הייתה הבטחה שהחזיבה, ואחר כך, לפני כן היה כחלון כאן שקיבל הרבה מאוד קולות. זה מלמד פשוט על האופי של אנשים כאן, שמחפשים משהו אחר. מחפשים חידוש שיהיה במרכז, טיפה ימינה, טיפה שמאלה, אבל זה הולך ככה. אני לא יודע איך יהיו הבחירות הקרובות, אני רק יודע דבר כזה שכולם יקבלו, הדרוזים כמו היהודים, כולם יקבלו קולות כאן, אבל הרוב המכריע יהיה, בבחירות האחרונות היה למשל, הכי הרבה קיבל כאן, מי קיבל הכי הרבה פעם שעברה? ליברמן אולי? מי? ליברמן? לא, ליברמן קיבל שני, בגלל חמד עמאר. יש לו חבר כנסת דרוזי, חמד עמאר, אז הוא קיבל הכי הרבה. זה של ליברמן, לא? כן. כן, ליברמן מקבל כאן, לפיד מקבל כאן, הפעם בנט יקבל הרבה כאן. אבל זה כאילו, זה הכיוון, אוקיי? מפלגת העבודה תקבל כאן, פעם הייתה מאוד חזקה, עכשיו יש איזה רנסנס כזה, יש עכשיו דווקא אנשים שמתחברים איכשהו ליאיר גולן, גם בגלל הצבא, וגם אייזנקוט יקבל כאן. זה חברים שלו מהצבא, לוחמים שהיו, קצינים שהיו. זה לא הצבעה אידיאולוגית, ימין ושמאל וארץ ישראל השלימה, או לא יודע מה, לא. דבר אחד בטוח, האווירה כאן היא נגד חוסר המשילות והמופרעות של השלטון. זאת האווירה ברחוב. אתם תריחו אותה והם תשמעו את זה. אנחנו בירת הקולינריה היום בישראל. קרה משהו מאוד מוזר בשנתיים האחרונות. אחרי מלחמת 7 באוקטובר, במלחמה הזאת, פתאום, ואני יכול להבין את זה רגשית, כן? פתאום, בייחוד אחרי שהתחיל להגיע את השמות של החללים הדרוזים, פתאום הכפר הזה הוא פשוט עמוס בצורה מטורפת. הצימרים כאן מלאים. בשבתות ובימי שישי ושבת, כמות האנשים שמגיעה לכאן היא פשוט מטורפת. אנחנו מדברים על אלפים. הכפר הופך להיות איזו הפגנה של ישראליות, וזה מאוד מאוד מעניין. מאוד מאוד מעניין. ומה שתופס כאן הרבה זה הקולינריה, שפתאום הפכנו להיות בירת השווארמה, בירת הכנאפה, בירת הפיתה ולבנה, וזה מאוד מעניין. זהו הכללי. יש לכם שאלות, אני אשאל, ואם לא, אני אתן לכם כמה המלצות. כן. איך זה בא לביטוי מעשי בעצם הקשר שלכם לאירועים בסוריה, בעיקר ליישובים הדרוזים בסוריה? תראה, הדרוזים מאמינים, האמונה החשובה ביותר אצל הדרוזים, ואני אדם חילוני, היא גלגול נשמות. גלגול נשמות
זה מחזק את ה... אתה יכול לעבור מהצד השני, אדוני, זה ממלא מקום ראש המועצה, כבר עשה איזה 400 ימי מילואים, הוא סגן אלוף בצבא, ועכשיו חזר ממילואים בטח. והאמונה הזאת של... נכנס? האמונה הזאת של גלגול נשמות, היא מחזקת בעצם את הקשר. זאת אומרת, אני מת בדאלית אל-כרמל, אני יכול להיוולד בסווידה, או בהר הדרוזים, או בערי השוף, או בקהילה הדרוזית באוסטרליה, או אני מעדיף אם כבר אז במנהטן. עכשיו לא כדאי. תמיד זה יותר טוב. יש ועדות קבלה. איימן הוא סגן אלוף במילואים, הוא ממלא מקום ראש המועצה. כמה ימי מילואים עשית השנה? מאז המלחמה? מאז המלחמה 500. אז בוא נגיד ככה, אז קודם כל, כפי שאמרתי, הנושא של האמונה חזק מאוד. אני אגיד זה אחרת, אוקיי? גם בבדיחות הדעת. הדרוזים הם היהודים של הערבים. יש לנו בדיוק אותם תסביכים שיש לכם, בדיוק אותן אמונות שיש לכם, בדיוק אותה תפיסה שיש לכם. אותו דבר, אנחנו persecuted, אנחנו נרדפים, אנחנו מיעוט נצחי, אנחנו שומר אחי אנוכי, משמר קין, כן, ערבים זה לזה, כן, ההבדלים התרבותיים שיש בתוכנו, בדיוק אותו דבר. אני תמיד אמרתי שהדרוזים הם היהודים של הערבים. הם ממש אותן תכונות. מוצאים יהודי אחד במערב ביירות, כל המלחמה, מאות נהרגים, מאות הולכים, הכל, כל הזמן חושבים בוואד ג'מייל, בביירות יש משפחה יהודית, צריך להציל אותה. רבק, אנשים נהרגים והולכים, יש יהודי אחד. זאת הערבות ההדדית שאין שני לה. ולכן כל המאבק שהיה על השבויים ועל החטופים ועל ההרוגים לצערנו הרב שם, בעזה, אתה יכול להבין, אני אומר זה בהרבה מאוד הערכה וכבוד ואהבה, את התפיסה היהודית. כשבחור אחד מדאלית אל-כרמל, קרוב משפחה של איימן, נרצח בג'נין, אתם זוכרים, לפני כמה שנים? חטפו את הגופה שלו. אנחנו עשינו כאן ממש באותה תפיסה, ממש אותה תפיסה. הוא יחזור לכאן, לא יעזור לאף אחד. ועשינו את המאבק והוא חזר לכאן. זה אחד. אז לכן, אני אומר, הקשר שלנו עם הדרוזים בסוריה הוא טוב, תומכים בהם הרבה מאוד, באיכות כלכלית. תשמע, לתת $100 למישהו, זה משכורת של חודש שלם, של שוטר, של חודש שלם, יותר אפילו מחודש. אז התמיכה שלנו לשם, ברוב המקרים, היא תמיכה של כסף, תמיכה כלכלית. במלחמת האזרחים בלבנון, היו גם שיצאו צעירים מכאן וגם נלחמו עם הדרוזים שם מול המרונים. כך שיש קשר. שאלה, לא הבנתי מה אמרת על עוספיה קודם, לגבי הפשיעה? כן, אם אנחנו משווים בין באקה אל-גרבייה, בין באקה לבין נהריה, אנחנו במקום אחרון בפשיעה במחוז. אני אומר שלמרות שאנחנו כמעט, יש 30% נישואים בין דאליה לעוספיה. הפכנו להיות משפחה אחת. וגם קרובים וגם חברים וגם הכל ביחד. ואני אומר לך שנכון, ההרכב הדמוגרפי שם שונה. יש שם 60% דרוזים, 65%, יש נוצרים, יש קהילה מוסלמית שהולכת ומתרחבת, ויש שם אחוז הפשיעה הוא יותר גבוה, הרבה יותר גבוה, הרבה יותר גבוה מאשר בדאליה. למה עיר הכרמל לא התרוממה? מה? למה עיר הכרמל לא התרוממה? כיוון שהרבה מאוד יישובים יהודים שאיחדו אותם ביחד לא, וגם באקה ג'ת לא הלך. זה אגו, זה יישוב שלי, זה זהות שלי. אני נולדתי בעוספיה ואני גדל בעוספיה. דאלית אל-כרמל כמעט בלעה את עוספיה. יותר גדולה, יותר עשירה, יותר פרוספריטי. בבחירות תמיד ראש העיר יהיה מדאלית אל-כרמל, ותמיד הסגן שלו מעוספיה, ופתאום המועצה שלהם לא קיימת, פתאום צריכים לבוא לכאן.
תראה, אין בנקים בעוספיה, בנקים באו לדליה. אוקיי? אין לשכת תעסוקה בעוספיה, הם באים לדליה. אין ביטוח, יש בדליה לעוספיה יש ביטוח לאומי אחד, זה נכון. וכאילו, רוב הדברים הם עברו לכאן, והם מרגישים איזה פיחות בשייכות שלהם, באהבה שלהם למקום. אני מבין את זה. זה הכל היה לאגו. שום סיבה הגיונית אין שם. כיוון שהרבה יותר נכון ששניים יושבים ביחד, גם מבחינת תכנונית, וגם מבחינה כלכלית, וגם מבחינת משאבים, וגם פרויקטים משותפים, וגם מוסדות משותפים, הרבה יותר נכון. כן. יש לך יכולת התרחבות מוניציפלית? אני לא יודע אם אני צריך עכשיו. אבל יש לך, קיימת לך? כן, כן. אין לך בעיה. למרות שאני מוקף פארק. מחוץ לפארק. מחוץ לפארק לא צריך, אני לא מועצה אזורית. תראה, חוף כרמל או מגידו, יש להם נדמה לי או 160, אם אני לא טועה, 160,000 דונם. אז מה? זה לא שלהם בכלל. זה יישובים, אבל זה השטח תחת השליטה שלהם. יש לי 10,000 דונם. בשלב הזה... עתודות קרקע. יש עתודות קרקע. כמה בנוי מתוך 10,000? כמה בנוי? השטח כולו בנוי, אבל יש הרבה מאוד יריעות פנויות, הרבה מאוד שטחים פנויים. אתם תלכו בכפר, גם אפילו בכפר העתיק, תראו הרבה ירק. זה יישוב ירוק מאוד. ברלין. ממש, מאוד ירוק. אתם תסתכלו, תעבדו שם בכל מיני תצפיות, אתם תראו את הכפר, אין כמעט מקום שאין בו עצים. אתה רוצה לשמור על הצביון הזה? כן, כן. אני רוצה, גם אם יהיה כאן עיר, אני רוצה עיר כפרית. כלומר, אני מתכוון, לא יודע אם יש מושג כזה, אני רוצה איזה עיר יפה, כמו טבעון. אוקיי? אני רוצה עיר כזאת כמו בנימינה. עיר גנים. עיר גנים כזאת. מושג ארכיטקטוני גם. כן, יפה מאוד, זה יפה. אני אוהב את זה, עיר גנים, כן. היה איזה, בירושלים שזה שכונה עיר גנים, כן. ולכן אני אומר, אני רוצה לשמר את זה. אני לא רוצה כאן להרים את המפלצות האלה כל הזמן, בכל מקום. זה לא איכות חיים. אבל לפעמים, מקומות שצריכים אנשים לגור, בייחוד במרכז, אנשים מהגרים לשם, צריך מקומות מגורים, כן. גם מבחינה אורבנית, גם מבחינת התכנון והארנונה, הכל מבוסס כאן בעצם על מגורים ומסחר. נכון. יש לנו, אנחנו שותפים בפמת, במבוא כרמל, באזור התעשייה, מבוא כרמל, יש לנו שם 20%, ואנחנו מנסים להתחבר עכשיו גם בחיפה. יש מאבק על זה כל הזמן, כאילו הארנונה צריכה להגיע אלינו גם ממקורות חיצוניים אחרים. זה הרעיון שהתחיל בתקופת כחלון, לעודד, לחזק את היישובים המוחלשים. אוקיי, למשל יוקנעם, מצטער, פרדון. יש שטח גדול מאוד שבנו שם אזור תעשייה, ועל אדמות של תושבים מדלית אל-כרמל בעבר. בהתחלה הופקעו לצורכי ביטחון, אחר כך ניהלו את המשא ומתן, והגיעו אותם לפשרה כספית, ובנו שם את כל אזור התעשייה. אילו לא היו מגיעים איתם להסדר, יכול להיות שהיינו מגיעים איתם לאיזה הסדר בנושא הארנונה. והיה בתקופת רבין, שרבין עודד את סימון אלפסי, ונתן לו את כל מה שנתן לו, ועזר לו. זה עניין פוליטי. זה הכל בסוף מגיע. אם אתה חבר מרכז או חבר מפלגה. כי המשמעות של תיירות זה דבר נהדר, אבל זה ענף מאוד הפכפך. יש תקופות של שיא ויש תקופות של שפל. אז אנשים כאן צריכים איזושהי תעסוקה עם בסיס לאורך זמן. כן. קודם כל זה נכון, אבל אני מאמין שהכרמל, כמו פינות מסוימות בגליל, הם תמיד יישארו מקומות לתיירות. אז תהיה ירידה. אני מקווה שלא. מה שקרה בשלוש שנים, 2.5 האחרונות כאן, זה כמו 20 שנה. אנחנו עלינו כאן במיטות של צימרים מ-120 ל-500.
ושאלתי את בעלי הצימרים, בממוצע שנתי, יש להם בין 65% ל-75%. שזה פשוט מטורף. זה מטורף. וזה מאוד מאוד חשוב, אני רואה את זה גם איך, כמו פטריות בגשם, עסקי תיירות כרמלים. צריך עוד תעשייה, עכשיו אנחנו בונים אזור תעשייה חדש בכניסה ליישוב, בתוכנית, אוטוטו מפקידים את התוכנית, ואני מקווה מאוד שאנחנו גם קצת תעשייה יהיה לנו, למרות שהיא לא תרצה כאן תעשייה כבדה. זה תעשייה ירוקה, תעשייה אחרת, אם זה הייטקית אז עוד יותר טוב, אבל כמו הביצה והתרנגולת, אם יש עכשיו הייטק כאן, אנשים ירצו גם לגור כאן, אתה צריך לבנות כאן שיכונים וכו', אז אוקיי, לאנשי הייטק, אם אתה מביא כאן איזה 1,000, זה לא מפריע לי. אבל אתה לא צריך שבונה כאן איזה תעשייה גדולה, ומביא לי כאן איזה 5,000 או 6,000, 7,000, זה ישנה, כלכלית זה טוב לתושבים. זה ישנה את האופי. עכשיו לך תשכנע את השמרנים, כן. בהמשך למה שאתה מדבר, יש אנשים פה, בטוח צעירים, שלומדים מקצועות הייטק. כן. האם הם נשארים ביישוב, או כן. שעוברים, כן. והם עובדים מחוץ ליישוב? כן. כי אין להם... עובדים בחיפה. לרוב עובדים או בחיפה, במתם, או שעובדים ביוקנעם, או שעובדים במגדל העמק. או מהבית. כן, זה יותר קרוב להגיע לשם ולחזור לכאן, מאשר לנסוע לרחוב, איך קוראים לו? ליד, איך קוראים לו? חייל, רמת חייל, בתל אביב, או להגיע לראשון, או להגיע למקום אחר, תאמין לי, לצאת שם, את צריכה לפחות שעה להגיע. פה הוא יגיע תוך 20 דקות. וגם יותר זול לחיות כאן, וגם יש לו כאן את הבית שלו על חצי דונם או על דונם, ויש לו כאן את הגינה שלו, ויש לו כאן את החיים, את העזבה שלו. אתם יודעים מה זה עזבה? זה כמו ברוסיה, לעשות זה דאצ'ה. כן, דאצ'ה. מה משמעות השם? דרוזי? לא. דליה זה גפן, גפן, זה גריפן. הפרח של ה... לא, אומר לך גפן. גפן, לא, דליה זה גפן. עכשיו, פה היה עץ גפן, עץ גפן, כן, שתמיד מובילי שיירות גמלים שמביאים את החול מעתלית לבנייה כאן, במקומות אחרים, מעבירים את זה הלאה, הם היו חונים ליד המעיין, ששם היה עץ גפן מאוד גדול, וישבו שם, וכך התחיל גפן. ואז קראו לו גפן הכרמל. ודליית אל כרמל, ואז קראו לו דליית אל כרמל. איפה אתה הולך? איפה אתה פוגש אותי? ודליית אל כרמל. איפה אתה ככה? דליית אל כרמל. כמה חברי כנסת יש לכם? היום? יש היום לצערי הרב 3. כמה מה? חברי כנסת. יש 3, 2 בליכוד ואחד אצל ליברמן. יש בליכוד אחד ליכוד ואחד שהצטרף עם גדעון סער. ולפי החוק הנורווגי נהיה, הוא בן דלית אל כרמל דווקא. אל תדאגי, אני לא מצביע בשבילו. עוד? אוקיי. אז איפה ישראל? ישראל? ישראל לא מהסיורים, מי? הם סנג'רו אותי. זה יופי. זה יופי. זה הכי נכון לעשות את זה. טוב, אז מה אתה לוקח אותם? אז... ליד לבנים בטח? כן, הולכים שתי מקומות עם ראש המועצה, יד לבנים ובית הצבאים, ואז... הוא יודע בבית הצבאים? כן, הבנתי שמתואם, הכל. הוא נמצא שם? כן. אתם מכירים את בית הצבאים? בטח. שמעתם עליו? כן. ברור. חלק. לא כולם מכירים. הרוב לא. אני הייתי בהלם, טפלת לה רבקה מיכאלי, בית רפיק, איפה אתה? אמר לה, כאן, בדליה, מה קרה? אתה מחכה לי עכשיו, אני בא, מה קרה? אני בא לבית הצבאים. צבעים? בית הצבעים. בעין. בעין. היי. אם אתה אשכנזי, אתה יכול להגיד זה מאלף גם כן. היה לי מרצה, קראו לו פרופסור שלמה מורג. הוא מרצה
לעברית, במיוחד לפונטיקה. אז הייתי באותם ימים, הייתי סטודנט ממש בהתחלה, כשלמדתי בלשנות שמית, אז הוא אומר לי, היה בחור אחד אנגלי, קוראים לו ריצ'רדסון. אז הוא אומר לי, רפיק, מה אתה אומר? רפיק, מה אתה אומר? הסתכלתי ככה, אומר, תגיד להם, תסביר להם, מה זה קוף? אמרתי להם, קה. אז הוא אומר לי, מי יכול להגיד מכם ככה? אחר כך אמר לי, איך אתה אומר רע? רע. הרי אשכנזים אומרים, כן, ריש. איך כותבים ממרר, למשל? מם רש רש. זה לא הגיוני בכלל. כיוון שכל ר או עין בעברית מקביל שלהם עין. של עין, עין. עמוד, עמוד. אוקיי? אבל, למשל, שער, כל שין למשל, או שין בערבית, או סין, או תא. למשל, שער זה פגר. תא זה כמו שין, ורע זה כמו עין. ומי שלומד פונטיקה או פונולוגיה של שפות שמיות, זה בעצם עברית וערבית כמעט שיר של מי כתב, אם יש שלום, אז הנה, זה אתן לכם עכשיו משהו יפה, לסיום. יש דמיון. אם סלאם הוא שלום, אז למה אין שלום, משהו כזה. בואו נראה. לשיר, אהוד מנור כתב ככה. כל יום. אהוד מנור כתב, אם אחי, זה שיר מאוד יפה. אני אוהב אותו מאוד. הוא אומר, אם אחי זה אחי, אם אחותי אחות, אם אוכתי אחותי, אם אומי אמי, אם اسمי זה שמי, אם עולם זה עולם, אז למה אין סלאם? אם יד זה יד, ואם וחד זה אחד, ואם דמעה זה דמעה זה דמעה, ואם שעה זה שעה, אם יום זה יום, אז למה אין שלום? אם ביתי הוא ביתי, ובנתי היא ביתי, ואם שמש זה שמס, ואם הראש זה רס, ואם נהר זה נהר, ואם מטר זה מטר, ואם חם זה חום, אז למה? ואם הים הוא ים, אז ואם יום ויום זה יום, אז למה אין שלום? והולך ככה קדימה, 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 לראות כמה מילים, אהוד מנור היה פשוט מדהים, כמה מילים בעברית עם אותם מילים בערבית. ואם אתם פעם אחת תלמדו געז, אתיופית עתיקה, אז חוץ מהגאים גם כן, כמעט רוב המילים. ואם תלמד ארמית, אז אותו דבר, אסורית עתיקה. הבסיס הוא אותו בסיס. אותו הבסיס. פרוטו-שמי. פרוטו-שמי. הצעירים? כן, התחלה. אז אתם יוצאים? איפה אתה רוצה אותי? יש בגלעין הכפר, אפשר בגלעין הכפר, אפשר להגיד. כן, אמרתי להם, אתם יכולים ללכת? טוב, אתם יכולים ללכת? כן. לא, יש אנשים שקשים ללכת, זה לא... אתם רוצים לעשות את זה בהליכה או ש... כן, כן. עד 10 קילומטר. ללך. עד 10 קילומטר. אין 10 קילומטר, אתם הולכים 2 קילומטר וחצי. לא, עד... אתם הולכים דרך גלעין היישוב העתיק, עכשיו אני אתן לכם כמה אזהרות. איימן אתכם. איימן, לא טירונות צנחנים, אבל גולני, טירונות גולני. נשים דתיות, הם לא יסכימו, לא אוהבות, שאתם מתקרבים ומצלמים אותם בפנים. גברים, אין להם בעיה. נשים אתם יכולים לצלם, אבל לא להיכנס להם לתוך הנשמה. דתיות אני מתכוון. הכל בהסכמה, הכל בהסכמה. אדוקות אני מתכוון. רק אדוקות, רק הנשים הדתיות ואחרות אין להם שום בעיה. הגברים דתיים אין להם שום בעיה. יש מקום קדוש שכולם באים ומנשקים שם את השער, בדרך כלל, שו סמדה. במוניר לא כל כך אוהב את זה, אבל זה מקום טוב שאפשר לצלם שם. יש לכם את יד ליבנים שאתם שם לוקחים את כל הסמלים.
איפה בית הצבעים זה בית הצבעים, קיר הגרפיטי גם. קיר הגרפיטי זה קיר הגרפיטי. המוחרקה הייתם? גילית המוחרקה? למוחרקה צריך עם רכב. כן, כן. גם לקיר הגרפיטי צריך. כן, אוקיי. האזור הזה, אנחנו... אז נעשה מה, באתם משם? דרך אגב, המוחרקה זה בשטח מוניציפלי לא, שלכם? לא. כי הוא כתוב כאתר תיירות שלכם, ככה, בכל הפרסומים שלכם. תראה, הוא אקסטריטוריאלי. הוא מקבל מאיתנו, לא משלם מיסים אצלנו, והם מקבלים שירותים שלנו, אנחנו מפנים להם אשפה. ואנחנו עוזרים להם, ואין לנו, אני אגיד לך גם משהו, אין לנו גם עניין, מאחר וזה לא אתר דרוזי, אין לנו עניין להיכנס להם לנשמה, שיתנהלו יפה כמו שהם מתנהלים, הם שותים שם יינות והכל בסדר, והכל 100%, אנחנו לא רוצים להיכנס לשום עניין, זה טוב לנו שזה ככה, טוב להם שזה ככה, ביחסים נפלאים ביחד, ממש הכי טובים שאפשר, ככה יותר טוב. ככה יותר טוב. אז בואו נתארגן למטה גם. אז אני אצטרך לך את תרים לי הטלפון כשתתקרבו לשם. איימן, תרים לי הטלפון כשתתקרבו לשם.